בתורה זה כתוב לא להרוג, אבל לפעמים צהל הורג אלה שזורקים אבנים, הפלסטינאים שזורקים אבנים. למה? אם אסור להרוג. השכם להרוג, מי שבא להרוג לך, השכם להורגו. אבל יש הבדל בין... נכון, בין אבן לירי. כן, זה מה שהם אומרים. זה אתה צודק. אבל יש כאלה שלא בכוונה תחילה, לא יורים בכוונה עליהם. יורים. מה, יורים באוויר כאילו? יורים באוויר, יורים עליהם כדורי קומי, הם יורים לפעמים אחד על עצמם, כאילו שאנחנו עשינו את זה. מה, הם יורים בעצמם? יש כאלה, כן. איך הם יורים בעצמם? חסר, לא חסר. יש להם אקדחים? חסר להם אקדחים? הם יכולים לספק לנו אקדחים. אחת השאלות שיש לי זה למה הצהל הורג הפלסטינאים שהם זורקים אבנים? ממש צהל הורג חיילים ערבים שזורקים אבנים, אבל... הם כן? מה? לא, אני לא חושב שהם הורגים כל מי שזורק אבן, אבל... אבל זה קורה, אני חייב להודות שזה קורה. בן אדם... תשמע, גם אנשים מתים מאבנים מצד שני. כן, אבל זה הרבה יותר קל להיהרג, to be killed by a gun, ברור. Also by a rock, if you're driving... אבל פחות. לא, אני מדבר על מהומות שהם זורקים על חיילים. זה קורה, שהם מורגים אותם. אמרתי שאני אגיד לך מה שאומרת מכל הסתם. אוקיי, אז נו, מה אמרת? עוד פעם, אני כחייל לשעבר, אין לי בעיה, אני הראשון שיהרוג מחבל שבא לפגוע פה באנשים שיושבים ונהנים בדיוק כמונו כרגע. אבל אני לא שונא אותו, אני מבין מאיפה הוא בא. לצערי אני חייב לעצור אותו כרגע, כי הוא נגד הפילוסופיה שלנו, שזה שלום והכל, זה הכל. אני מבין שהם באים ממקום של שנאה, ושמגיל קטן חינכו אותם לאלימות ולשנאה, אז אני מבין, בסודר הוא יבוא, ואין לו כסף בבית, והוא מלל. אני גם נראה לי אם הייתי ערבי והייתי חי בתנאים כאלה, הייתי נהיה מחבל. אבל אני לא שונא אותם, אני מבין אותם, והערבים דווקא שכן מצליחים לצאת מהמעגל הזה. אני איתם ככה, כל הדרך. זה היה בגדול, תמלין את הקונפליקט. כי הערבים לעצמם הם לא רעים. הסביבות שהם יוצאים...